אספר לכם סיפור. מעשה שהיה בזמן חזון איש. ובאו אליו מכפר סבא. כמה אנשים חרדים, ואמרו שאין מספיק אנשים חרדים כדי לעשות גן ילדים. ילדים בגיל 3-4 ככה גן ילדים בשביל חרדים. ויש שם גן ילדים של אנשים פשרנים, לא חרדים. האם מותר לשלוח את הילדים לשם או לא? אמר להם החזון איש ככה, תבקשו שם מהגננת, מהמנהלת, לתלות בגן על הקירות תמונות של צדיקים, חפץ חיים, בן איש חי, יש ברוך השם תמונות של הרבה. אם הגננת תסכים, אפשר לשלוח את הילדים, אם לא, אז לא. טוב, הם באו לגננת, למנהלת, אמרו, אנחנו נשלח לכם ילדים, נו, כמובן זה ייתן להם עוד הכנסה לגן, אבל בתנאי שתדלו כאן על הקירות תמונות של צדיקים, כמו חפץ חיים, כמו בן איש חי. אמרה שם הגננת, המנהלת, עד כאן, לא, כאן לא תולים כאלה תמונות. אז כמובן לא שלחו את הילדים. למה? כי אנחנו לא רוצים לחנך את הילדים שיהיו חפץ חיים ולא בן איש חי ולא שום דבר. שיהיו כמו הפועל, מכבי, ביתר, זה יש פשוט לו תמונות. אולי זה שחקן קולנוע, זה מתאגרף, איזה סלבריטי כזה. זהו. תיכנסו לחדר ילדים ואתם תראו את התמונות, את הפוסטרים שם, אז תבינו מה יגדל הילד. בן סורר ומורה כמו כל הארכי פארכי עליה. זה מה שהוא גדל, בלי לדבר, בלי לדבר, מוקד. איך אתה מחנך? מה הילד יראה? על מה אתה משבח אותו? על מה אתה מראה לו הערכה? יסוד החינוך. אתה יכול לחנך את הילד רק לעוד אכילה ועוד שתייה ועוד צעצוע ועוד כלום, זה הוא גדל. זה לא חשוב מה אתה מדבר. חשוב איך הוא רואה אותך, איך הוא רואה את אבא שלו, רואה את אמא שלו, איך הוא רואה את המלמד. מה אתה מלמד אותו? אני לימד את הילדים שלי, אם הרבה בחדר אומר הפוך ממה שאני אומר, תעשו מה הרבה אומר, לא מה שאני אומר. ופעם הבן שלי הבחור שהיה הוא אולי בן 3, זה 4 חדר. יום אחד הוא בא, אמר לי, אני אגיד אותך לרבה. והייתה לי שמחה גדולה. שמחה גדולה. סימן שהוא אוהב אותו יותר ממה שאותי. וזה השמחה שלי. אז הוא ילמד ממנו, אז הוא יכיר אותו. הוא באמת, אחרי עשרות שנים תמיד אותו רבה שואל אותי מה שלמה, הילד שלך וחדר הוא זוכר. חינוך הפוך, היום לצערנו, בחינוך החילוני. שנה האחרונה, בתיכון, 22,000 הורים באו ונתנו מכות וקללות למורים ולזה. הם בצד של הילד. אז מה אתם רוצים, שילד ילמד? הלימוד של ההורים נגד המורים, לא. בחינוך של היהדות זה לא. כי, כתוב בגמרא מסכת בבא מציע, שהכבוד של הרב קודם לכבוד של האבא. אבידת אביו ואבידת רבו, הוא נאבד לו חמור, הוא עבד לו חמור. את החמור של מי ילך הילד לחפש? אבידת רבו קודמת. למה? שאביו מביאו לעולם הזה ורבו מביאו לעולם הבא. אלה הערכים שאלה צריך ללמוד. עיקר התכלי של החיים זו אלמה בה. עולם הבא, הנצח. אז מי שמביא לך לשם כבודו גדול יותר. אלה מלאכות של שולחן ערוך, רבותיי. אבל היום זה בדיוק הפוך. אל תשמע לא בכל המורה ולא בכל ההורה. זה אחד השירים
שלימדו כאן לפני 80 שנה, של משורר בשם שמעונוביץ. אנחנו אומרים כל בוקר בפסוק, שמע בני מוסר אביך, אל תיטוש תורת אמך, הוא כתב שיר, שורר מפורסם מאוד, שלימדו אותו בכל הבת הספר, בכל הגנים. אל תשמע בני מוסר אביך, ותיטוש תורת אמך. והם באמת הצליחו בזה. יצרו כאן דור של בן סורר ומורה, שאין יום שאתה לא רואה במשטרה 500 אלף תלונות, זה נדקר, זה נרצח, ורחמנא ליצלן, סדום ועמורה. איפה זה מתחיל? מכאן. כי חינכו את הילדים למציאות הזאת, של הוללות. הוללות. זה חינוך של גוי. אבל החינוך של עם ישראל הוא מתחיל מהילדות. כל בוקר שמע בני מוסר אביך, אל תיטוש תורת אמך. ובאותו חינוך עוד יותר, הרב שלך קודם לשנינו, גם לאבא וגם לאמא. כי הוא מביא אותך לעולם הבא. אז תבינו מאיפה מתחיל החינוך. משם. מהקטנות. מהינקות. כי לחיים יש תכלית. והילד לומד שהתורה, המצוות, הקדושה, הצדיקים, הנשים הצדקניות, הם הסמל והמופת שלנו. זה התכלית של החיים. זה מה שאמר אבן עזרא. כשרואים, הנה הוא בכנופיה, אם לבד זה לא בעיה, הוא יעזוב, שטויות. אבל אם יוחס לאורך קבוצה עם אג'נדה, אג'נדה פירושו צורת חשיבה, צורת התנהגות, סיסטם, הוא בפנים, הוא נעול. חצי ספר משלי בנוי על זה. בני מפתוח החטאים, אל תלך עמהם. מנע רגלך מנתיבתם. וכאלה פסוקים עשרות ומאות. על ההקפדה הגדולה בחינוך של ילד מגיל קטן. עשרות ומאות פסוקים בספר משלי, בחינוך היסודי. הרבי בריז, זיכרונו לברכה, שילד שלו הלך, מאיפה אתה הולך? לאיזה חבר? לאיפה? והוא חזר, הוא תחקר אותו. עם מי דיברת? באיזה בית היית? עם איזה חבר היית? ככה הוא נהג. עד כדי כך הוא פחד. הוא לא בית, הוא גדל לבית שלי, של הרב מבריץ, של צדיק הדור, אז הוא יראה את זה, אז הוא ישמע את זה, אז מה יקרה? כלום, תעזוב. תבינו. אנחנו חיים בזמן מאוד קשה. ובעלי תשובה, בסופר קשה. בעיות עם הסבא, עם הסבתא, עם הגיס, עם האחות, עם... בעיות קשות, נוקבות, והם בכלל לא מבינים אותנו. אז מה אם הוא יראה? אז מה אם הוא ישמע? מה יקרה לו? לא מבינים שזה משהו אחר. יהיה גר כאן הרב אברמסקי, זיכרונו לברכה. מהחפץ חיים יכול לצאת רק אם מהריסה הוא גדל חפץ חיים. מהריסה. תמים. זאת מציאות אחרת. כולנו יודעים את זה. כבר אמר אחד מגדולי המוסר, עוד לא המציאו מוחק שיכול למחוק תמונה אחת שאתה ראית לפני 50 שנה. זה עומד לך עכשיו מול העיניים. עוד לא המציאו מוחק שיכול למחוק מה ששמעת, איזה בדיחה, איזה כפירה, איזה ליצנות לפני 60 שנה. אלה צלקות. ולכן החפץ חיים, ולכן הרב מבריסק כל כך דאג לילדים, עטף אותם יותר מה שעוטפים את האתרוג. זה דבר שמצריך הרבה עבודה, הרבה יגיעה, הרבה עמל, לקנות את השקפת העולם הזאת. זה לא בא בקלות. לא בא בקלות.
זה לקח לי שנים, שנים ארוכות של עבודה ועמל לשמות את כל התפיסה, מה שקוראים אוריינטציה, כל התפיסה, להבין מה זה אדם, להבין בשביל מה קיבלת הילד, להבין על מה אתה צריך לחנך אותו, על מה אתה צריך להיות עצוב ועל מה אתה צריך לשמח. זכינו השם שנצליח באמת לחנך את הילדים, את כולם, לאהבת השם, כמו שכתוב, וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, ונראה את כל עם ישראל כולם, עובדי השם, מבינים את החיים, מבינים את תכלס החיים, ויודעים מה הקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו. אמן.